תגידי את באה לפה אולי הרבה אם את קצת ספונטנית בואי נשב לקוס קפה אני בחור של פעם מתגמש זה שמשלם את החשבון ומתרושש עם עלי הוולי הלכה להזריע לי כמה זה עולה לי כל זה בתשלום אחד פגשה את אמא אבא זה גם עבר סבבה בעזרת השם אינשאללה רק שלא תחזור בוכה לי שהכל אותו דבר היא רוצה ריגוש מהיר כי הכסף אף נגמר חולמת על אירופה לחיות כמו בסרטים בשוק של מחנה יהודה חיים כמו עשירים בלי שקל בכיסים קזנובה, היא יכולה לרצות גם עלך זה בסדר אל תפקי לי מאמי זה ודאי חב לי אני אבנה ארמון בתוך דירה של חדר